שלום, קוראים לי מיטל, ואני כאן בגללו. אבל האמת שאני כאן גם בגללי. בחרתי ללדת כאן באסותא אשדוד, כי חשובה לי הנוחות, ההתאמה לצרכים האישיים שלי, ואני יודעת שבחרתי עבור שנינו את הטוב ביותר. אז בואו תצטרפו אליי לסיור מופלא, שבסופו נצא לידיים מלאות. ברוכה הבאה לבית החולים אסותא אשדוד. זוהי התחנה הראשונה שלנו, מזכירות המיון. שלום, מה שלומך? בואי ניכנס לחדר מוניטורים, ואחר כך אנחנו נחליט על המשך הטיפול. איזה כיף לשמוע את דפיקות הלב. זה באמת מרגש כל פעם מחדש. היי, מה שלומך? בין הסערכה שלך ושל העובר. ועכשיו לדבר האמיתי, לחדר הלידה. ברוכה הבאה לחדר לידה. תודה. מיטל, בהצלחה. תודה רבה. שלום מיטל. לנו המילדות חשוב לתת לך טיפול מקצועי ובטוח שיתאים לצרכים האישיים שלך. פה בחדר לידה אפשר ללדת בכל דרך שמתאימה לך. יש אפשרות לקבל גז צחוק או אפידורל. או, זה מגיע. אני רואה שהמיטה מתכווננת? נכון, ואפשר ללדת בכל תנוחה שמתאימה לך. יש לנו מוניטור אלחוטי שמאפשר לך לנוע בחדר, אפילו במקלחת. גם על כדור הפיזיה? בטח. המילדות שלנו קשובות ומנוסות ורוצות לעזור לך להשיג את חוויית הלידה עליה את חלמת. יש כאן צוות עם ניסיון רב העומד לרשותך. וואו, רק לחשוב על התינוק שלי בהריסה הזו. טוב, אז עדיין לא ילדתי, אבל אני מתלבטת בין אפס הפרדה לביות מלא. את לא חייבת להחליט עכשיו. אנחנו במחלקת אם וילוד מציעים לך את כל שיטות הביות וייחודיות של המחלקה שלנו, שאנחנו יודעות לטפל גם בך וגם בילוד שלך, ומתייחסים אליכם כיחידה בלתי נפרדת, כמו בהיריון. ועכשיו בואי תראי את החדרים המקסימים שלנו. זה החדר שתהיי בו אחרי הלידה. יש כאן מיטה חשמלית מיוחדת וטלוויזיה שהיא גם מחשב. כמה זה עולה? ללא עלות מיטל. ויש פה גם קורסה על המלווה שיוכל לשהות לצידך 24 שעות. המצעים רכים, חשבתם על הכל. ומה זו הפינה הזו? זה פינה לטיפול בתינוק. כאן יש לך את כל הציוד בעצם שתצטרכי לטיפול בתינוק, כדי שאת והוא לא תצטרכו להיפרד. אם בחרת להגיע למחלקת יולדות, אז לכאן תגיעי לבדיקות ומעקב. רק תראו את כל היופי הזה. אני חייבת להגיד לך, אני פשוט מאוהבת. אני מבין אותך. כי אצלנו במחלקת הילודים תמצאי צוות שמוכשר לטפל גם בך וגם בתינוקך. אנחנו כאן בשבילכם, בשביל לטפל ולשמור על הדבר היקר לך מכל. הדבר היקר ביותר נמצא בידיים הטובות ביותר. ועכשיו כל מה שנותר לי זה רק ללדת, ואני יודעת שבחרתי טוב. היום הגדול הגיע. כן. יש לנו כאן במתחם חדרי הלידה שני חדרי ניתוח שנועדו לתת מענה לניתוחים קיסריים. אז שיהיה לנו בהצלחה. תודה, אני מתרגשת. גם אני, כל פעם מחדש. הכי מרגש בעולם. גם אנחנו, כמו התינוקות החדשים כאן, יצאנו לא מזמן לעולם ועברנו תהליך של הריון ולידה. אנחנו נמצאים במתקן חדש ומשוכלל עם צוות עתיר ניסיון שנמצא כאן לשירות כולם. תראי אותו, איזה מאמי.